של תקווה מלטפת לי את היד. מי ידע לאן אגיע? חצי ששניים בן אדם מגלה ים בסוף העולם. מי ידע שכך נפתיע? תמיד אמרת את זורחת במקומות מלאים בפחד. מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? תמיד אמרת את שוכחת לזכור את זו שחלמה בלי פחד. מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? רבע כוס וויסקי על השולחן, אתה פותח בשיח מוכר על כמה חיים ועל מה שמותר ועל איך זה שבסוף העולם אני חוזרת לאותה נקודה. מי נשבר? זו רק עלייה. תמיד אמרת את זורחת במקומות מלאים בפחד. מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? תמיד אמרת את שוכחת לחיות כמו זו שחלמה בלי פחד. מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? אילן גומוש. רבע של שקט, רבע לבית, רציתי לגעת, לעוף כמו עית. אני חצי לפה, אני חצי לשם, עוד חצי אחד אצלי זה סוף העולם. איפה השקט? איפה הבית? רציתי ללכת רחוק מהעין. תלחץ על הכפתור, תראי אותי, אני גיבור, אני יוצאת מתוך הבור, אני עם חרב שלו. תמיד אמרת את זורחת מתוך החושך מתלקחת. מה יהיה איתך? מה יהיה איתך?